מי? בעזרת משפט הקוואסינוסים, x בריבוע שווה ל-8 בריבוע, ועוד 8 בריבוע, מינוס 2 כפול 8 כפול 8, קוס 40. 64, 64, 128 מינוס 128, קוס 40. כמה יוצא כל הדרק הזה? 29.94. ואחרי השורש? 5.472. ואז 5.472 חלקי סינוס של... קדימה חבר'ה, 5.472 חלקי סינוס של 40 שווה 2.4. עשיתם כמה יוצא? 4.25. משפט הסינוסים, 5.472 חלקי סינוס 40 שווה 2R. אחרי החלוקה ב-2 כמה יוצא? 4.25. 2? 5.6. מעולה. עכשיו על אותו תרגיל, על אותו תרגיל, אני רוצה גם למצוא, תודה, אורחה? עכשיו על אותו תרגיל, אני רוצה למצוא משהו קצת יותר קשה, את R. לא ה-R הגדול, שזה ה-R החוסם, אלא את ה-R הקטן, שזה ה-R החסם. מפגש חוצי זוויות. תתמודדו. זו שאלה כללית שאני רוצה לשאול. יכול להיות שאני ארצה ביום שישי בעוד שבועיים להתחיל גם קצת ללמד את אנשי הארבע בצהריים. זה בלתי אפשרי, נכון? אוקיי, סתם. לגיטימי, נקודה. איזה שעה? כאילו, תרגול עד היום. תרגול עד לא מספיק, רציתי, תודה. להכניס עוד קצת. מספיק בכל מצבים. בכל מצבים.
כן, מעולה. כן, זה הרדיוסים, וזה חוץ הזווית, אתה יכול לנצל את זה. ואני אראה עוד שיטה. בערך, כמובן, אל תתפסו אותי בציור. פה נמצא המרכז. כשהקו הזה שהעברתי כרגע, מה הוא בוודאות? חוצה זווית. עכשיו, אם זאת 40, 180 פחות 40 זה 140, אז כל אחת מזוויות הבסיס היא 70, וזה חוצה זווית, אז עוד 35. עכשיו, את X חבר'ה מצאנו. 5.472 זה כל איקס, בואו נחלק את זה ב-2, מה נקבל? 5.472 חלקי 2, שיוצא 2.736, וזה R קטנה. ולכן אם ניכנס לפה, טנגנס של 35 שווה ל-R קטנה חלקי 2.736, ואז טנגנס כפול, טנגנס 35 כפול ה-2.736 יוצא 1.915. המשך של הטריגו. תראו, אנחנו חייבים להכיר בטריגו, לא יודע אם אמרתי לכם את זה, טריגו זה ממלכת הבקרות. פה צריך לייצר המון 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 בקרות, כי אנחנו בהחלט פה מאבדים מהר מאוד את הדיוק ואת השליטה, המון המון חישובים והמון המון המון המון. עכשיו, אני לא יודע אם עשיתי את זה, אבל תנסו להיזכר, כי יכול להיות שכן. האם כשלמדנו בגיאומטריה על מפגש חוצה הזווית ועל הרדיוס החסום, האם דיברנו שם אולי על איזושהי נוסחה חכמה של שטח והיקף? לא, לא דיברנו. אוקיי, בואו נסתכל על הלול. אני חושב שעשינו, אבל ייתכן ש... בואו נסתכל על הלול. נניח ויש לי פה את המעגל החסום. זה A, הצלע A. זה B, הצלע B. זה C, הצלע C. מה שאני עושה עכשיו, בכל מצב, אם תרצו להשתמש בזה, תצטרכו להראות את מה שאני עושה עכשיו. ואני מחבר ומחבר ומחבר, קורא לזה M. האם תסכימו איתי שהשטח של A, B, C שווה לשטח של A, M, B ועוד השטח של A, M, C ועוד השטח של B, M, C? השטח של הגדול מורכב משלושה משולשים קטנים, לגיטימי? בואו נמשיך לעבוד. האם תסכימו איתי שהשטח של A, B, C שווה לשטח של A, M, B? מה זה השטח? הגובה. מה זה הגובה? R קטנה, נכון? כפול C חלקי 2 ועוד AMC R כפול B חלקי 2 ועוד R כפול A חלקי 2. אז אני מקבל ששטח של משולש שווה ל-R חלקי 2 A ועוד B ועוד C. אז אני מקבל ששטח של משולש, אתם אמרתם שלא, שווה ל-R חלקי 2 כפול היקף של משולש.
נכון אם ככה? בואו נבדוק אם זה נכון. תסתכלו על הלוח. שטח של משולש, מכפלת שתי צלעות, כפול סינוס הזווית שביניהם, חלקי שתיים, שטח של משולש. עד כאן אני בסדר? שווה. R חלקי 2 כפול ההיקף, מה זה ההיקף? 8 ועוד 8 ועוד... איפה נעלם לי? 5.477. יאללה, בזמנכם הפנוי, תגידו לי אם זה יוצא 1.9. לא עדיף לעבור על מה שעשינו? אין לי בעיה. מה יקרה אבל אם יהיה שאלה הרבה יותר מורכבת? יכול להיות שכן תרצה להשתמש בזה. אני התפקיד שלי להראות לך את הדברים מכל הכיוונים ולהאמין שבסופו של דבר תפעיל שיקול דעת ותחליט לבחור בכלי העבודה הכי טוב, בסדר? אני אראה את הכל. תבדקו, אמור לצאת 1.915, כמובן אם נקבל 1.913 או 9.0, זה גם יהיה בסדר. לא ממש פה מושכים 800 ספרות אחרי הנקודה העשרונית, אז הדיוק קצת הולך לאיבוד. יצא כמה? 1.195. לא, זה לא טוב. 9.15 את זה. 9.15. אה, אוקיי. כי זאת כבר סטייה שאני לא... לא, זאת כבר סטייה שהייתי אומר, וואלה, יש לי טעות. 1.9, 1... מה לא מסתדר לך? שיפט 9 3 שווה שווה, תעשי שיפט 9 3 שווה שווה, תעשי לו ריסטאר, בוטינג. כל הזיכרונות שלך, כמובן שלך. שלי? תעשי לו, מה יש פה אחריות? תביאו, נתקן לכם. אתה גם... יש אחריות, יש כל... כל המחסנים שלך. סיימו להעתיק, תפנימו כמובן, זה הכי חשוב. הלאה. דוגמה נוספת? דקה רגע, יש בעיה, אוקיי. מה זה קרוב? 1.91. דוגמה נוספת. טפז.
הטרפד הזה הוא לא נשאר זווית. הוא לא נשאר זווית הטרפד. מה עכשיו? אוקיי. מה עכשיו? זה חמש. מה עכשיו? ללמד אתכם לקח, חשוב מאוד. שלושים. ומה אני עשיתי? לא יודע, יכול להיות. זה תרגיל בשביל ללמד אתכם לקח. לקח חשוב. והלקח הוא שכשאנחנו דיברנו על טרפזים, אנחנו בזבזנו יותר זמן בכוונה על בניות עזר בטרפז, אתם זוכרים? כן, עשיתי זאת. אמרתי לכם שאין לי מה לדבר איתכם על טרפז, אבל כן יש לי הרבה לתרום לכם בבניות עזר. אם הקדשתי לזה זמן, אז כדאי שתדעו את זה. עכשיו תחזרו לחשוב. לא כדאי, כי אתה מכיר את טרפז, יריד. אולי זה מלבן, משהו משוכן. לא, זה לא. למה לא? 90 ו-90 לא מגדירים פה. ארבע זוויות ישרות, זה מלבן. טוב, אחד מבניות העזר החשובות, שמן הסתם שכחתם, זה העברת מקביל לשוקיים. זה יוצר 4, זה יוצר 5, ואז זה יוצר מה? ואז יש לכם 3 צלעות, ואין לכם שום בעיה למצוא את אלפא. אל תשכחו את בניות העזר. יותר מזה אני אגיד לכם משהו. אבל אני מבד את זה, לא? לא, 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 עכשיו זה עניין עקרוני. פתח את הקלסר שלך. בוא, בוא, לא. לא יפתח. זה לא מסתובב. בוא, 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 ידידי, בוא. לא תראיתי בדרך, בדרך. תקשיבו לי שנייה משהו, ואנא תקשיבו לי כי, יודעים, אני אספר לכם משהו, לפעמים אנחנו באמת סתם מבזבזים המון זמן, סתם. תעשו חזרה על מה שכל מילה שאמרתי בכיתה. כל מילה, תעשו חזרה עליה. כי אני יודע בדיוק מה שואלים אתכם אחרי זה ואיך שואלים אתכם. טוב, יאללה בוא נעשה. 5 בריבוע. רגע, רגע, אני קוטע אותך. גם להוריד גובה זה בסדר. כן, אבל שני גוונים. זה יהיה מסובך. למה? אבל זה גם מקביל וגם זה, אז 90-90, זה חייב ל-90-90. זה יהיה מלבן. נו, אבל גם במלבן ב-90-90. אני כבר עושה עם גברים ותראה שזה הולך להיות מסובך. אני אעשה איתך עם הרבה. אתה עושה 15. אה, זה יהיה לא טעם. עוד שנייה, אני עושה עם הרבה. עוד שנייה. למה? אני חמש בריבוע, 11 בריבוע, 10 בריבוע. זה שנייה ביחד? חבר'ה, לא לחפור, לא צריך לחפור, צריך להתרכז. לא, השאלה אם זה נכון. כבר אני מראה לך, זה יעבור. 121 ועוד 100. מינוס 220 קוס אלפא. שווה ל-25, 220 קוס אלפא, שווה ל-121, לעוד 100. קוס אלפא.
0.89 0.9 תן לו בשיפט קוס יוצא 27.01. עכשיו אין בעיה, ואני הולך לפתור את זה בדרך נוספת עם גבעים, אבל אנחנו נסתבך, לא נורא, נתמודד עם ההסתבכות, נסתדר עם ההסתבכות, אני אצא מההסתבכות. אני הכי אוהב להסתבך בטריגו ולצאת מזה בכל זאת. אתה מראה שאתה גיבור. זה מה שאתה הכי אוהב, מה? טוב, בוא נראה. ארבע, ארבע, חמש, אייג', אייג', עשר, תמשיך כבודו. מה עושים? הבנתי שאתה זה מסתבך. לא, אני לא מסתבך. אתה מעביר לעצמו. עשים לבדי. איקס ואחד עשרה מינוס איקס. כותב. אייג' בריבוע ועוד איקס בריבוע שווה ל... 25 h בריבוע ועוד 11 מינוס x בריבוע שווה ל 100 מחסיר מקבל x בריבוע פחות 11 מינוס x בריבוע שווה ל 75 במינוס שכם אל תפרים x בריבוע פחות 121 ועוד 22x פחות x בריבוע שווה למינוס 75. 22x פחות 22 ועוד x. לא, יש המינוס. אז זה מינוס מינוס. אתה מצטער, הפכת, כן. תעשה שני במחשבון מינוס 75 ועוד 121. כמה יוצא? 46. מינוס ו... מינוס. לא, 46. 46. תחלק ב-22. נו, זה 2. 2.09. X שווה... 2.09. סבלנות. אז עכשיו אני יודע... שזה 2.09 וזה 11 פחות האנסר שזה 98 חלקי 11. בוא נוציא את המשולש הזה החוצה. זה 10, זה 98 חלקי 11 וזאת אלפא. קוסינוס של אלפא שווה לניצב ליד חלקי היתר חלקי 10 שיפט קוסינוס של האנסר, 27.012. אתה יודע מה, אם הוא היה תקוף בשאלה לפני שלמדת את סינוס סינוס? בסדר? זה היה שאלה הזאת, אוקיי, אין לי בעיה. אני אומר לך, אני יכול לתמודד. לא, השאלה אם זה בסדר לעשות. מעולה, בטח, בטח, בטח. 10, לא אכפת לי באיזה שיטה אתה עושה. העיקר שזה עובד, אבל... תשמע, פה... אין לי בעיה, נהפוך הוא, מי שעושה את זה, סימן שהוא רציני, זאת אומרת, יודע לייצר את האלגברה מאחורי זה, יודע לייצר את הנעלמים, בסדר. טוב, שיעורי בית, ספיק. ככה, אני נותן שיעורים משותפים בטריגו, אחרי זה אנשי החמש, אתם יכולים לצאת להפסקה קצרה.